אי-ציות אזרחי היא אחת מפרקטיקות הפעולה בחברה דמוקרטית, ויש לה כר נרחב בכתבות הטלוויזיה החברתית. מצעירים שמסרבים להתגייס דרך מורים שמסרבים לצאת עם תלמידים לסיור בחברון, נשים שלא מצייתות למגבלות התנועה שהמדינה כופה על הפלסטינים, ועד חיילי מילואים שמסרבים לשרת בשטחים הכבושים. נראה כי עתה הגיעה שעתם של גופי התקשורת לנקוט באי ציות אזרחי לאור דרישת המשטרה למסור לידיה צילומים מהפגנה בצומת חורה נגד מתווה פראבר. עד כה, רוב גופי התקשורת הודיעו כי הם התנגדו לצו המשטרתי, אך דווקא הערוץ שטוען לכתר הערוץ הציבורי הודיע כי יפעל על פי החוק, ובכך הזכיר לנו, שוב, כי הוא בעצם ערוץ ממלכתי ולא ציבורי.